שלום לכם, כאן גל מ-GH Games. ברוכים הבאים לפרק 12 של בואו נשחק Need for Speed Run. בפרק 11 בחרתי אחת מתוך שלושת המכוניות הכי מטורפות שראיתי עד כה בקמפיין. בחרתי למורגיני אבנטדור. הגעתי למקום 18 במרוץ ואמרתי לעצמי, אני הולך לעשות פרק אחרון ספיישל, אוקיי? המרוץ שאני עכשיו אתחיל ועד הסוף, פשוט בדוח. וואו, זה מלחיץ אותי, זה הולך להיות סרטון ארוך. אוקיי, אז לפני שאני עושה continue the run, שנייה אחת, אני מחפש פה איזה משהו. אוקיי, רק שמתי איזה משהו על הדלת של החדר שלי שידעו לא לבוא פתאום באמצע ולהפריע לי. אני מקווה שזה יעבוד ובואו נעשה continue the run. תראו איפה אני כבר. זהו, זה מפה עד ניו יורק. אוקיי, אני הולך לסיים את Need for Speed Run. קדימה, ונטדור. אוקיי, לעקוף שיש מתחרים. לא נשמע כזה מסובך. בוא נרד פה מהמחלף כמו שהוא אומר לי, ונתחיל לעקוף. וואו, נו, ניידת נכנסה מולנו. וואו, ונטדור חיה. תחנת דלק? בואו נראה אם יש מכוניות חדשות, זה מסקרן אותי. לא, אם אין חדשות אני לא מחליף את הוונטדור, אבל בואו נראה. הולי שיט, בואו נראה. וואו, יש מכוניות חדשות. אוו מיי גאד. וואי, כמה רוסס. הופה, הופה. פורד. אוי ואבוי לי. אוו מיי גאד. אפולוס אס. מה הם מחביאים פה? מרצ'לנגו? אוי ואבוי לי. ססטו אלמנטרו. לא תוסבורה. מזדר אקס 7 RZ. אני רואה נכון? מקלרן. איזה מכוניות חייתיות הפילו עליי. וואי, קשה לבחור. SLS, EMG, פגני, ויארה, סונדה, פונטיאק פייבר, זה שהוא 918 RSR, היפיופה הזאתי שהייתה לי שם אצל יורי או אורי, איך שזה נורת מיכול, רנו מגן, סטרסלי, שלבי, אוו מיי גאד, פסיכית הקטנה הזאתי. סוברו אימפרזה. אוו, סוואג. טויוטה סופרה 341 קמ"ש. לא, לא הגיוני בכלל. אוקיי, סיריוסלי? Are you fucking killing me? וולקסווגן גולף GTI מגיע ל-354 קמ"ש. איפה ההיגיון פה? איפה ההיגיון שהרכב הזה נוסע יותר מהר מהאבנטדור? אני לא רואה פה שום היגיון. כנ"ל גם למאזדה RX-7.
הסוואגית הזאת. בוא נראה את המרץ של לנגו. וואה, חיה. הלינק של האיזי. אני רוצה לנסות את האפולוס הזאת. אפולו S. של חברת... איזה חברת? גמפרט. גמפרט אפולו S. בואו נראה. וואו, רגע, מה? לא לציורים? לא, לא היו. שנייה. בואו נראה, בואו ניקח את הפאק 1. קיבלתי הודעה. וואי. שנייה אחת. בינתיים אני אבחר צבע תוך כדי, אבל אני אשתיק שנייה את האוזניות, כי יש לי פה איזה משהו קטן. להגיד לכם את האמת, אהבתי את הלבן. לקחתי. בואו נמשיך. אוי, מלא. מה זה הדבר הזה? סוואגית. יש פה הרבה ניידות. יש פה הרבה ניידות. זה כאילו עשה לי ריספאון עם האמפולו. אפולו פונה לי נורא, חשבתי שהיא תהיה טובה דווקא. אני מקווה שאני אצליח את המרוץ בכל זאת, כי אם לא אני כנראה אחליף אותה במשהו אחר. קדימה, תני גזי, אפולו. בתחנת דלק הבאה אני כנראה מחליף אותה. אם תהיה כזאת. וואו. יותר מדי ניידות. יותר מדי ניידות. עקפתי 5, האחרון נמצא בהמשך. די. די, די ניידות. די, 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 די. Update.
אני אחתוך את המרוץ הזה, ואתם תראו גם איזה רכב אני לקחתי במקום זאת. אוקיי, מקום 12, וכפי שאתם רואים, בסוף החלטתי להחליף. אני לא נשארתי עם האבנטדור, לא החלפתי חזרה לאפולו הזאתי. לקחתי פורש, קריירה ג'יטי, רכב שאני מכיר את היכולות והחסרונות שלו מ-Need for Speed Carbon, ואני מתחבר אליו יותר מאשר לאפולו הזאתי שאני לא מכיר אותה בכלל. זהו, ניצחתי את המרוץ, אז בואו נעשה continue the run, כי אני מצד אחד פרק ספיישל ארוך וזה, אבל אני לא רוצה למרוח את זה עד כדי כך, אז בואו נעשה continue the run. מה זה היה? זה היה כאילו דיווח של המשטרה. מילה בלבורה. מילה בלובה. אוקיי, נראה שיש לה ניסן. אוקיי, אני צריך להביס אותה. אוקיי. ולאזורים שאף פעם עוד לא נסעתי בהם. כן, כל פעם שאני מתקדם במשחק אלה אזורים שעוד לא נסעתי בהם, אבל בסדר, הבנתם את הכוונה. הם היו עכשיו רעשים שלא קשורים לעולם. רק אני שם לב שאף לי הספוילר של הרכב. אה, נו באמת. היא והניסן המכוערת שלה. די, יש פה יותר מדי פניות. שמנה אחת. Oh, you fucking kill me. טוב. כנראה שגם את המרוץ שלה אני הולך לחתוך. מקום 11, ניסיון שני, הצלחתי בקושי לנצח אותה.
האמת שהמרוצים עכשיו קשים ברמות כאלה שכנראה אני אצליח אותם רק על הניסיון השני בכל פעם. זה מרוצים מפחידים. טוב, אני ממש שאנחנו עושים קונטיניו? כן, עושים קונטיניו. בואו נתקדם, בא לי כבר לסיים. מקום 11. וואו. מייקאפ טיים, הלאה להירגע קצת, באמת הגיע הזמן. מרוץ צ'ק פוינטים בלי כל הבלגן של המתחרים. נו. זה נכון מה שראיתי? למבורגני גלארדו. יופי. הרסתם לי את החוויה של מרוצי טיים עתק שקטים ונחמדים. מעצבנת אותי רצח. אמן טיפלי מהצוק. אז היא מפילה אותי מהצוק? זה לא אמור להיות גדר ביטחון? הגדר הזאת נופלת מכלום. טוב, זה היה מרוץ קל, אני חייב להגיד את האמת. חבל שדווקא על המרוץ הזה לא עקפתי איזה 5 מתחרים. קונטיניו דרן, קדימה, בואו נתקדם כמה שיותר. מקווה שעכשיו עוקפים מתחרים, אתם יודעים. תראו את מה סיימנו. סטייג' 9. זהו. זה הפיינל. בגין נקסט סטייג'. אני מתחיל את סטייג' 10. תראו את כל הדרך הארוכה שעשינו. נו, עוד פעם חופרים לי הודעות. לא אכפת לי. מגי נקסט סטייג'. וואו. ניו יורק סיטי. איסט קוסט. אדי קוק. אדי קוק. מי זה אדי הזה? יש לו פורד מוסטנג בוס אני רואה. Jack.
אומרת שזה הסוף, שזה כאילו השלב האחרון, ושאנחנו נתראה במנהטן, כנראה היא טסה למנהטן ואני צריך לנסוע לשם, ואני צריך להביס עכשיו את מר מוסטנג הזה. מה, לא הבנתי, ככה הולך להיות לי עכשיו עד המרוץ האחרון, להביס אותם אחד אחד, זה ייקח לי עוד מלא זמן. אני יודע שלא דיברתי הרבה במרוץ, זה פשוט רציתי להיות מרוכז כדי לא למרוח את זה יותר מדי זמן. עובדה זה עבד, עקפתי עוד מתחרה. אני מקום עשירי. אבל זה ייקח לי מלא זמן בקצב הזה, אני רוצה שיביאו לי עכשיו בוכתה לעקוף 8 בבת אחת. ואז אני אהיה מקום שני. Continue the run, קדימה. זה נראה לי מול להיות סטייג' קצר. הופה הופה הופה, אני מתחיל לראות בניינים קדימה, הנה תראו איפה הנקודה עצובה בסוף המרוץ, זה אומר שאני כבר בסוף. יש כביש רגיל ולעקוף 3 רכבים. קדימה. לפחות סוף סוף חדלתי לכבישים מהירים ונורמליים. מה זה היה? זה החליט לפנות לי לבד, מה זה השטויות האלה? אוקיי, אייס דריפט. וואו, מה זה המחלף הענקי הזה? זהו. זהו, אני כבר בניו יורק, זהו. עוד שנייה. קדימה, 2 קילומטר, אני רוצה לעקוף אותם.
אוקיי, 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 אוקיי. קדימה. יש. מקום שבע. מקום שביעי. בואו נתקדם. הלאה, הולך לי מהר. קונטיניו דרן. יאללה. נראה לי שזאת הייתה תחנת הדלק האחרונה שלי, מה שעברתי שם, ושזהו. אני עכשיו עם הרכב הזה עד סוף המרוץ, כנראה. הפעם מחלפים, מחלפים, מחלפים. יאללה, ניו ג'רזי. לקס לוקיישן, ניו ג'רזי. שלושים ושבע קילומטר לניו יורק. שלוש מתחרים, אני אהיה מקום שלישי. וואו, וואו, מה קרה כאן? לא יודע, הפסיק להגיד ופתאום השליטה של הרכב. טוב, לא משנה. אוקיי, יאללה. אחד. אוקיי, נעקוף אותו. לא, אל תעבור על האתגר יותר מדי רציני. קדימה. זהו, כאילו אני ממש מתקדם מהר עכשיו, אוקיי? אני עכשיו... יש לי עוד 37 קילומטר, אני מתקדם פה עוד איזה 9 קילומטר. זו התקדמות מאוד משמעותית עכשיו. אני עוד שנייה מסיים. רק העובדה שאני בנתיב הנגדי קצת מלחיצה אותי. שקרה עכשיו או שאני מדמיין פה משהו. עכשיו הוא התנגש בזה. אוקיי, הנה הפנייה. וואו, מזבלה. פה גם התחלתי את המשחק. לא במזבלה הספציפית הזאת, אבל התחלתי את המשחק בתוך מזבלה. בתוך מכונית שעומדת להישבר. Too slow.
קדימה. בום. סיימתי. יש לי... אני מקום רביעי. זה כבר כמו מרוץ בניד פור ספיד אנדרגראונד 2. מרוץ של 4 מתחרים. איזה קרוב אני לסיום. אוי מיי גאד. קדימה. אני כבר בניו ג'רזי, זה כבר כניסה לניו יורק. אני עוד שנייה כבר במנהטן. קרסה דלון. שברולט, וואי וואי, זה טנדר של שברולט, משהו מסל פסיכי. דיברתי על טנדרים מקודם. וואי וואי וואי, הם חמים עליו, פחות עליי. יש עליי נהלת אחת ועליו שניים. אוקיי, זה טוב לי. עקפתי אותו. תחנת דלק. אוו, יס. קדימה, הגיע הזמן שנבחר את הרכב האחרון למרוץ. זהו, זו הבחירה הגורלית, אני בכניסה למנהטן. זה הרכב האחרון שאני הולך לקחת עכשיו. זאת פעם אחרונה שאני יוצא בתחנת דלק. במשחק. מה זאת אומרת שההנדלינג צ'אלנג'ינג? כאילו שההנדלינג אתגרי? מקלרן MPR ב-12C. אני ממש יכולה להיות טובה. אני אישית מאוד אוהב את המקלרן MPR ב-12C. קדימה. גורלית. האדום. יאללה, back to the race. אוקיי. קדימה. אוקיי. ניסה יפה. וואי וואי, גם הוא חכם. למה? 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 למה אני בדיוק יוצא מכידור ועושים לי רכב? Thank you.
שדה קו. להתראות. אוו. טוב, לא הצלחתי את הקפיצה. כנראה צריך משהו יותר מהיר בשביל זה. אוו. וואו. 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 מה זה היה? כמה שוטרים. עוד שניים הגיעו. סיימתי. אני מקום שלישי. אני בטופ פרי. וואו. זה כאילו משים לך את ההתקדמות בכוונה איטית. כדי שיקח לך הרבה זמן שאתה תרצה להמשיך לשחק בשביל לעלות עוד ועוד ועוד מקומות, כי אתה כבר ככה קרוב לסיום. בהתחלת תוקף שמיניות. שיעיות ועשיריות. כן. מסיים ראיתם את העכבר של המחשב שלי אף פה על המסך. Continue the run. מי זה? קלווין גארט. Mercedes SLS AMG. טופ פרי. אני עכשיו כאילו נשארו לי עוד שני מתחרים לעקוף. אני כאילו מרוץ אחד לפני הסוף כנראה. אני כנראה במרוץ אחד לפני האחרון. זה כבר סוף המשחק. אלוהים שיעזור לי. ראיתם? ראיתם מה היה שם? ראיתי פסל החירות? תגידו לי שזה היה נכון, שראיתי את פסל החירות שם עכשיו. אז זהו, אני כבר בתוך ניו יורק. נתתי לו כפה של החיים. סבבה, כביש נורמלי סוף סוף. וואו. מה זה סתיו עכשיו ב... בכל הניו יורק הזאתי. וואי, העלים פה עפים חופשי. זה מקשה קצת על הרכב. אתם רואים את זה? The big city. לא.
די, הייתי כזה קרוב. טוב, אני חותך את המרוץ הזה כנראה גם. שהיה לי עד כה. סיימתי את המרוץ הזה אחרי לפחות כמעט 10 פעמים שניסיתי אותו. נראה לי ניסיתי אותו איזה 7-8 פעמים. עד שהצלחתי לעבור אותו, נשבע לכם. זה מרוץ קשה. הקטע עם העלים שם הרג אותי. הניידות שקופצות לי מיד אחרי זה הרג אותי. וראיתם איזה סיום מלחיץ היה לי? כמעט ונפסלתי. אבל לא, כי גם הוא נתקע שם בניידות. זה הפיינל. אני מקום שני. קדימה. אתגר. מי זה עכשיו? מרקוס בלקוול עם האסטון מרטין שלו. חזרנו אליו. קדימה, הנה win the run. זהו, זה המרוץ האחרון, win the run. וואי וואי, צריך להיזהר, ניו יורק זה הותיר המושג כפי שאתם יודעים. עקפתי אותך, עקפתי אותך, לך תחפש, לך תחפש, עקפתי אותך. וואו, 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 וואו. עקפתי אותך שוב פעם. אני ממש טוב. בטח חתיכת מרוץ מסובך. הולי שיט. אוי לא. אני בכיוון הנגדי. האמנתי שאני אעבור כזאת סיטואציה. הקפצתי אותו עליי. קדימה, עוד 8 קילומטר לסיום. זהו, זה הפיניש, בואו נסיים את זה. אוי ואבוי לי, אוי ואבוי לי, מה זה? אוי, לא, אין לי רדאר, אין לי רדאר, אין לי רדאר, אין לי רדאר, רכבת. וואו, הוא כאילו בא, יורה בי, ואני אף לתוך מנהרות רכבת כאלה. איפה היא? אל תגידו לי. היא מאחוריי.
אימאלה, אני לא יודע איך הגעתי לכאן, הוא פשוט ירה לי הוא ירה לי ברכב, אני איבדתי שליטה ואז עפתי כאילו לתוך המנהרות רכבת האלה ווואט דה פאק, מה הולך כאן בפנים? אני בסאבווי של ניו יורק. וול רייד, וול רייד, וול רייד, וול רייד, אוקיי, וול רייד. בלי יציאה, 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 יציאה. תנקס, תנקס מייט, תודה רבה לך. 5 קילומטר מקו הסיום של ניד פור ספיד ראן. תודה רבה לכם על החוויה הממש מתסבכת הזאתי. וואקד ונשאר לי ריספאון אחד. תתרכז, תתרכז. אין לי יותר ריספאונס, זה האחרון. וורקד, סיריוסלי. טוב, אני אחתוך לכם עד הקטע הזה. יס, כבר תהיתי מתי נגמר האזור הזה. זהו, זהו, עכשיו לפיניש, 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 יס, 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 יס. זה מקלרן אדומה MP4 12C ניצחה את הדרן. ניצחתי את הדרן. מרוץ שחוצה את כל אמריקה. ולחשוב, רגע, פרק אחד הייתי במזבלה עומד לי מחץ בתוך מכונית. יצאתי מסן פרנסיסקו, התחלתי לנסוע ברחבי השטחים. חציתי הרים, גבעות, הגעתי לנבדה, בלגן, וגאס. התקדמתי עוד, עוד הרבה, הרבה מאוד. חציתי שדות, אגבי שדות, שטחים, הרים. הגעתי לשיקגו, שיקגו הרגה אותי, כמעט. שרדתי. יצאתי. בחרתי, נתקעתי בלי מכונית. בחרתי את הלמבורגיני שיורי נתן לי. החלפתי אותה פעם אחת בפורש. אני לא מחשב את ה...
מה שמו שהיה שלא עזר לי בכלום, אני מדבר, זה שחלפתי אותו בפורש, אז החלפתי אותה במקלרן, ועם המקלרן הגעתי וניצחתי את הדרן. אז למה רשום לי קונטיניו דרן? סיימתי את המשחק. בואו נלחץ ונראה. Fixed your problem. They won't be bothering you again. Thank you. No, thank you. Your cut's in a deposit box in Grand Central Station. It's more than enough cash for you to go and kick back for a while. Kick back? Yeah, you know. Relax, take it easy, put your feet up. Or maybe if you're interested in doubling down. I just got a call. אופה, רגע, רגע, מה קורה כאן? How's it going down there? Having a good time, Jeff? There's no place I'd rather be. נעלות אחרי הבן אדם וזה לא מזיז לו. אלה הקרדיטים. נראה לי אני מדלג על זה, אין לי כוח לראות את זה. טוב, סקיפ. Stage 10 complete. זה כל הדרך. Complete the run. סבבה.
זהו. יש לי כזה מדליה, שמתי לעצמי מדליה באיזה רמה 6 או משהו כזה. total time. הזמן שלקח לי לעשות את הדירן בעיקרון זה שעתיים 12 דקות ו-52 שניות. וואו. כאילו במציאות, לא על פי שעון המשחק, בשעון המשחק זה לקח כמה ימים, אבל במציאות זה לקח לי שעתיים סך הכל מהמצטבר מכל הפרקים, זה שיצא, זה יצא שעתיים. קלוז. אוקיי, אני כאילו יכול עכשיו לבחור, אני עושה start new, stage select, עוד, אוקיי, בוא נעשה, כן. לא, אני לא הולך להתחיל אחד חדש. לא עכשיו לפחות. טוב, אז אני סיימתי את בואו נשחק Need for Speed Run. סיימתי את המשחק, את הקמפיין, משהו מטורף. מקווה שנהנתם מהסדרה, מקווה שאתם נהנים מהערוץ. נתראה בסרטונים הבאים. יאללה, ביי.